Okay, ready? Ready? Lay down. Okay, ready? Yeah. Tirascham. Tirascham. Mi lo makir et Ophir. Ophir ohev lenagen v'lashir. O b'yom k'ayis cham ohev gam tiras. יום אחד יצא אופיר לטייל, ביד אחד קופסה, ביד שנייה מקל. איזה כיף במקל לתופף, זה כביר, לתופף ולשיר. שמעת שירה לירון, באת לתופן עם פעמון. נסע לירון בעקבות אופיר וגם היא שרה את השיר. שמע גם יהב שיר, טוף ופעמון. צעדה גם היא ובזרועת דובון. יהב עם דובון, לירון עם פעמון. מתופף אופיר, שלשתם שרים את השיר. שמע גם צור פורץ לחצר וברצוצרה מחץ הצר. צור רץ אחרי יהב והדובון, אחרי לירון והפעמון, אחרי אופיר, וכולם יחד שרים את השיר. גם אלית מופיע עם קו בסיר, גם היא מצטרפת לטיפול ולשיר. פתאום בא שחף עם עגלת בובות, בעגלה 10 תינוקות. איזה כיף, אופיר מתופף, לירון מצלצלת בפעמון. יהב שר ושר דובון, צור מחצצר, אלית מתופפת, שחף שר וצוהלת. במצעד, בתזמורת ושיר, הגיעו לבית של אופיר. אך מה קרה? אך מה קרה פה? מה? מסביב לבית שקט ודממה. אמא איננה, אבא נרדם. אין תרס קר ואין תרס חם. מפסיקים כולם לשיר וצועקים על אופיר. איזה פיכסה, אוי ואוף, אתה אופיר, אתה חצוף. מה זה פה, האם שכחת? איפה התרס שהבטחת? לא הבטחתי, אומר אופיר, אני אוהב כך סתם לשיר, אם גם אין תרס בסיר. שקט, עצובים כולם, הרי רצינו תרס חם. ואז אמרה שחף, די להצטער, נחפש תרס חם במקום אחר. בואו נסתובב, יש לי רעיון, לסבא שלי יש תרס חם המון. צועדים כולם בשביל לקראת ריח התבשיל. שחף בראש עם עגלת בובות, בעגלה 10 תינוקות. אלית מתופפת חזק ומהר, צור מחצצר ומחצצר. יהב שרה שרה דובון, לירון מצלצלת בפעמון. ואופיר מתופף ושר, אופיר מאושר. אופיר אוהב לשיר, וביום קיץ חם, אוהב גם תירס חם. סבא בבית ושמע את השיר ושם על הדשא תירס מלוא הסיר. לכל אחד צלחת עם תירס מתוק, כל קלח עטוף בעלה ירוק. ריח ניחוח מרחף באוויר, אך אין נוגעים בתירס ממשיכים לשיר. תירס חם בים בם בם. עד מתי ימשיכו כך לזמר? עד שהתרס יתקרר,
הראשון תורם אופיר, הוא מזמין פזה השיר. אלית ושחף, צור ויהב, אופיר וגם לירון אוכלים תירס בתה בן ואין סוף. You like that? What should we read? I want you to read this one. Okay, let's read this one. Okay, lay it out. Okay.